אנחנו מציינים היום שנה לפעימה הראשונה של עסקת החטופים. אי אפשר לקרוא לה עסקת החטופים הראשונה, מכיוון שאין עסקת חטופים שנייה. אין ספק שהאשם המרכזי הוא בארגון הטרור הרצחני שקם עלינו להורגנו, אבל באותה מידה אין ספק שנתניהו, מטעמים פוליטיים גרידא, מטעמי ההישרדות שלו, הציב מהמורות על הדרך לעסקת חטופים שנייה. האיש הזה, האיש הזה מסוכן, מסוכן לביטחון ישראל וצריך לסיים תודה. את כהונתו במהירות האפשרית. תודה רבה.